בוקר טוב חברים שלי, אור ראשון, רק אני והציפורים פה והביניתות מאחוריי. סשן אולטרה בירדן חברים, אוס בהצלחה. בואו תוך השיחים זרקתי. הופה, הופה, הנה הבוקר התחיל חברים. הופה, הנה הבוקר התחיל חברים. לא זריקה ראשונה, זריקה שלישית, נראה לי. אבל הנה זה התחיל. בוקר טוב לביניטה, ראשונה של הבוקר, ספתח של היום. תודה לך שבאת, איזה יופי. תשחרר אותך. ביי ביי. אופה. אופה. תראו, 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 זה יופי, תראו. אופה. אוהו, חתיכה יפה. אופה. חתיכה יפה. חשבתי שהיא ברחה לי, פשוט מאוד באה אליי. פשוט מאוד בא אליי. או, חתיכה יפה. חתיכה יפה מאוד אפילו. וואו. תראו איזה יופי של חתיכה, חבר'ה. וואו. ממש יפה. קצת מלוכלכת מהבוץ. אבל, בוקר טוב. איזה יופי של חתיכה. קצת שני, פה פחות מלוכלך, אתם רואים? וואי, איזה כיף, איזה כיף לפתוח את הבוקר ככה חברים, ממש תענוג. תודה לך, ביי ביי. הופה, הופה, הופה. או, תראו, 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 תראו. או, או. הופה, הופה. תראו, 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 תראו את החוץ. איך היא באה לפה? לא, לא, זאת יותר גדולה מהקודמת. כן, כן, כן. הופ, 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 זאת גדולה, חבר'ה. אין לי רשת הרמה פה, כרגיל, אני עם הפדיחות שלי. הופה. כן, זאת בינית יפה. זאת בינית יפה. כן, גדולה, גדולה, גדולה. הופה! זו בינית הגדולה, חבר'ה. בואו ננקה אותה. ניקיתי אותה. וואי, תראו איזה בינית. וואי, איזה בוקר. איזה בוקר. חתיכה ממש יפה. תענוג. וואו. רגע, נשים את המקל בצד. תודה רבה, תודה רבה. בוקר טוב חברים, תראו איזה חתיכה. על הבוקר. חתיכה שלישית היום, כן? אני פה רבע שעה, 20 דקות. תראו, תראו איזה חתיכה. יאללה. על הכפית, כן, בזרימה. איזה יופי. ממש יפה. נשחרר אותה, בטח. אליפות. יאללה, שחרור. שחרור, שחרור, בואי. רגע, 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 אני יודע, את גדולה, את יפה. הנה, בוא נשחרר אותה. ביי ביי. תענוג! הופה. הופה. הופה, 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 הופה. הנה, הופה.
ייקח קצת זמן. ביי ביי. הופה, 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 הופה. הנה עוד אחת, חתיכה ממש יפה, ממש יפה. כן, חתיכה ממש יפה, על הכפית, תענוג. אין על הכפיות האלה חברים, הכי זול הכי יעיל, לא יעזור כלום. כן, תודה. ביי ביי אמיגו. הופה, הופה, הנה הופה, הנה, איזה כיף שהן נתפסות. זה כיף שהן נתפסות, בואי בואי בואי. חתיכות יפות חבר'ה, חתיכות יפות מאוד אפילו הייתי אומר. וואי איזה כיף של בוקר, איזה כיף של בוקר חברים. אקשן, מזג אוויר טוב, הירדן, הופ הופ הופ. מה אני צריך יותר מזה תגידו לי אתם, מה אני צריך יותר מזה? ביי ביי. תראו איפה אני, גן עדן. אני אנסה פה בנקודה מאחוריי חברים, בזרימה. בזרימה אני גם אוהב לדוג. יותר מאתגר, יותר מאתגר. הופה, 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 הנה, הופה, איזה יופי בזרם, הופה, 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 איזה יופי בזרם, ארוכת ראש, תראו, ארוכת ראש, מעניין, בזרימה. שחרר אותך מוטה, כן, אופ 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 אופ, כן כן, אופה, כן, שחרר אותך כמו שצריך. תופס אותה עם היד כי הפה שלה מאוד קטן. ביי ביי. התחיל אש הבוקר חברים, ראיתם מה זה, איזה אקשן, איזה כיף. חזרתי עכשיו לנקודה שאני מאוד אוהב, נקודה שאני מאוד מאוד אוהב חברים, אוס ננסה את מזלי פה, אולי אחרי זה אני אחזור לאיפה שהייתי קודם. בואו נראה, נמשיך את היום שלנו. הופה, מה זה? הופה, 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 מה זה? ראיתם איזה קפיצה הוא הביא? איפה את? איפה את? איפה את? לא, איך נבלתי? איך נבלתי, הנה על העולם, איך נבלתי,
נהדר. נהדר. הביתה. ביי ביי. אופה. אופה, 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 אופה. אופה. איזה יופי של אכילה. של תקיפה, אני אומר אכילה. איך אני גורר אותה? תודה רבה. תודה רבה. איזה כיף. אני עובר מנקודה לנקודה. כל נקודה יש לי תפוקה. יותר כיף מזה, חברים מוס. אופה. ביי מוצ'אצ'ה. אופה. אופה, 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 אופה. איזה אלימות. איזה כיף שבאתי לפה, חבר'ה, תראו מה זה. אופה. כן. כן, בואי מותק, בואי. אוי, איזה יופי שבאתי לפה. איזה יופי. תראו את בינה, תראו. אופה, אופה, סליחה, מסוכן. הנה, תראו את בינה. על הקפינה. השתגעתי לגמרי, אני השתגעתי לגמרי. יאללה, אופה, הביתה. שחיל לשלוש. אופה. וואה, ראיתם? בנחיתה. אופה, בנחיתה, חברים. אופה. או, טוב, זה כבר חתיכה גדולה. חבר'ה, אני בלי רשת הרמה פה. אופה. כן, חתיכה יפה. חתיכה יפה. חשבתי שאת יותר גדולה, אבל אני לא מזלזל. אופה. ביי ביי. כן, חשבתי שיותר גדולה. יו, איזה אקשן, איזה אקשן. מצוין, מצוין, מצוין. Under the tree, חבר'ה. Under the lemon tree. אופה, הנה לימון טרי, ראיתם? אופה, אופה, איזה יופי, תראו איזה יופי. אופ, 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 לא ניתן לך ללכת לשיחים. אופ, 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 שלום לך לידי, שלום לך לידי. אנדר דה לימון טרי הבאתי אותך. דה לימון טרי. יפה מאוד. שיא לשלום, גברת. איזה בוקר של כיף, איזה כיף שהיה לי הבוקר. תענוג, תענוג של דייק, חברים. בוקר כזה, תודה לאלוהים. לא, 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 ממש לא נמאס לי, חברים. אני עכשיו נוסע לנקודה מספר 3. שיהיה בהצלחה. יאללה, הגעתי להמשך היום, חברים מוס. שיהיה לנו בהצלחה. הופה, הופה. כן, כן, בואי, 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 בואי. כן, הופה. אוהו, חתיכה יפה. חתיכה יפה. איזה חתיכה יפה. חבר'ה, תראו איזה חתיכה יפה. תענוג, באמת תענוג. אין, הכפית לא מאכזבת, לא יעזור כלום. איזה יופי. יאללה, ביניטה. איך היא תקפה יפה, הביניטה. ביי ביי. הייתי עכשיו בבית קפה, חברים. בית קפה שהניב, הניב פעם שעברה. יצאו רק שתי ביניטות. קורה. אבל אני כבר פה. אני כבר פה, אז אני טייל באזור. מחור או לא, חברים? רגע, וואו, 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 יואו, חשבתי ברח לי.
הסתכלתי אחורה, יו, תקפה לי. וואי, תודה לך שבאת, הפתעה גמורה לגמרי. הופ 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 הופ. טוב, גם השתחרר דפתה, תודה רבה. הופה, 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 הנה הופה, הנה הופה, רוזי יפה. הופה, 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 הנה חבר'ה בזרם. איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, הקרס בפה לפי הספר. הופה, ומוס. הופה, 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 תפסתי אותך, תפסתי אותך. הופה, כן, הופה, תפסתי אותך בינה. מה חשבת, תברכי לי? הנה על העולם, חשבת תברכי לי? תפסתי אותך. חמקמקה, כן? אבל תפסתי אותך. אליפות. רגע, רגע, הנה, חילוצית, חילוצית מגיעה. היי, בינה. הביתה. תודה רבה. אדיאסה. סיימתי. נשבע לכם, סיימתי, די, בלי משחקים, לא הולך לשום מקום אחר. סיימתי את הבוקר, אחלה דייק שבעולם. יש לי רק פינה אחת לסגור, חברים, פינה אחת. טבילה. חברים, מוס, היה אחלה בוקר שבעולם, אחלה דייק. עד הסרטון הבא. אדיוס, אמיגוס. אה!